בקשר לסרטון הקודם של הסטקטור, לא משנה כל כך מה אתה מנגן ביד שמאל, העיקר זה להיות עם צליל כזה, פה יש לנו צליל מהר, אוורירי כזה קצת, ואז אתה נכנס עם אמא של המיתר, עם ממש סוג של משקל כזה שאתה מפיק על המיתר, שחרור. שחרור, ושוב מתח. ואתה גוזר את התנועה לכמה. אבל העיקר זה להיכנס לתוך המיתר, זה מאוד חשוב. אתה יכול אחר כך לעשות הפוך. זה יותר קשה. שהציר הארוך הוא לכיוון למעלה, והצירות לכיוון למטה. מה שייתן את הצירות הזאת, זה עצם שאתה נכנס למיתר, וכאילו לא מוותר למיתר, אתה נכנס כמה שפחות מתח בתוך היד, אלא משקל כזה שאתה מפיק. המשקל צריך לבוא מפה, כאילו ישר למיתר. היד היא רק סוג של קצת קשיחה, כאילו עושה עם ברזל כדי להרשות לך להעביר את המשקל מפה לפה, אבל אין בה באמת מתח, שאתה לא לוחץ עם משרים של היד, כי זה כבר לא טוב. רק עשוי עם ברזל כזה, ואתה לוחץ עם היד הקדמית. גם הציל הארוך הוא מתחיל בדגש. אתה רואה? יש את הק. הק הזה זה הסוד של ציל פססה. זה ציל מוגדר, זה כמו חצצה. פ. או כמו פסנתר. או כמו גיטרה. או כמו טוף. כל כלי נגינה צריך להתחיל עם דגש, ואחר כך הצליל יכול כאילו לראות. אותו דבר בכינור, אבל אנחנו בעצם ממשיכים את הדגש. עכשיו, הסוד לצליל טוב בעצם זה שאתה עושה דגש עם הקשת, ואז אתה ממשיך אותו בעדינות. אם אתה ממשיך אותו בלחץ, יש לך צליל לחוץ, כי אתה כאילו לא משחרר. אתה צריך, זה כמו להחזיק ציפור, אתה צריך להיות קשיח בתוך היד, אבל הכלוב, כאילו אתה עושה כלוב שהוא קשיח בתוך היד, אבל אתה לא לוחץ על הציבור. ציבור מתה. אם אתה לוחץ כל הזמן, אתה רק צריך להחזיק ולהיות עדין וקשיח בו זמנית. פה אתה מתחיל עם קשיח, דגש, סליחה, עוד פעם סליחה, ומיד משחרר, חללה. אתה מתחזק את הדגש בעצם. זה דגש מתמשך, אבל אתה מתחזק אותו בצורה עדינה. עוד פעם, צליל חדש. זה הכי חשוב, וזה הדגשים בעצם. יש אלף ואחד תרגילים לזה. תתחיל עם ציל חזק ולתחזק אותו בעדינות.